ראש הממשלה נתניהו, יש הרבה דברים שהוא לא יודע. הוא לא ידע על ההיערכות של חמאס לתקיפה, הוא לא ידע על הסכנות הבטיחותיות שגרמו לאסון במירון, הוא לא ידע על ההזנחה שגרמה לאסון הכרמל, הוא לא ידע שאסור להרטיב את מירי רגב אחרי 12 בלילה, כי אז יוצא טלי גוטליב. הרבה דברים הוא לא יודע. מה, הוא כן יודע? בחירות כלליות פירושן הפסקת המלחמה. כלומר, תבוסה לישראל. הדבר הגרוע ביותר שיכול לקרות לנו, זה בחירות כלליות במהלך המלחמה, זה אומר הפסד במלחמה. מנסים לגרור את המדינה בעיצומה של מלחמה על סף הניצחון לבחירות שימנעו מאיתנו את הניצחון הזה ויביאו לנו תבוסה. אני חוזר ואומר לכם, אזרחי ישראל, בחירות כלליות תוך כדי המלחמה פירושן תבוסה לישראל. זה בדיוק החלום של סנוואר, זה בדיוק החלום של נסראללה, זה בדיוק החלום של איראן. הם רק מחכים לזה. אני יודע על מה אני מדבר. בבקשה, דבר אחד הוא כן יודע. אסור שישראל תלך לבחירות, כי זה אומר שהפסדנו במלחמה, וזה בדיוק החלום של סינואר. סליחה, מאיפה אתה יודע על מה סינואר חולה? עד היום לא ידעת כלום על כלום. את ההתראות על שבעה באוקטובר הסתירו ממך. את המניות בן דוד שלך הכניס לך לכיס בלי ששמת לב. אשתך פתחה בבית סניב של ג'יימס ריצ'רדסון, והבן שלך התמנה לעורך וואלה, והם לא גילו לך. כלום לא ידעת. עכשיו אני אמור להאמין לך שאתה יודע על מה יחיא סינואר חולם בלילה? כמה אינטימיים היחסים ביניכם? חשבתי שאתה רק מניח לו לא מזוודות עם מזומן על השידה. שאתה לא נשאר לישון, וגם מה אכפת לי מה סינואר חולם? הבעיה היא שכשהוא נשאר, ורצח לנו 1,200 איש, אתה חלמת. אז עכשיו אתה מבלבל את המוח, שעוד רגע אתה מנצח את חמאס. אתה ממש על סף ניצחון. מחר אתה מנצח. היום, היום תבוסה גדולה, אבל מחר, וואווווווווווווווו איזה ניצחון! ניצחון מוחלט. ואנחנו אמורים לתת לך להמשיך ולהקריב חטופים ולהרוג חיילים כדי להישאר בשלטון ולא להקדים את הבחירות? מעניין, מעניין. כי כשהיית באופוזיציה ורצית כן להקדים את הבחירות, הסתפקת במוות של איש אחד. נכון, נתניהו? 100 מיליארד, 200 מיליארד, 300 מיליארד שקל כבר עולה המלחמה. מדינה אחרי מדינה מפסיקות לתמוך בנו. תכף גם ארצות הברית מפסיקה לתמוך בנו. מאות אלפי ישראלים מהדרום והצפון מסתובבים בלי בית עוד יום, ועוד שבוע, ועוד חודש. אבל אנחנו צריכים לתת לך עוד זמן. חמישה חודשים לא הספיקו לך כדי לסיים את המלחמה. 15 שנה לא הספיקו לך כדי למוטט את חמאס. עכשיו אתה צריך עוד קצת זמן, אז אסור להקדים את הבחירות. לפחות עכשיו אנחנו יודעים מתי תיגמר המ מתי הבחירות? הבחירות יש להן תאריך, זה עוד כמה שנים, ואני לא מציע לעסוק בזה בתוך המלחמה. צריכים להתאחד כרגע על המאמץ העיקרי, ולא לעסוק בפוליטיקה. אני מציע לכולם להתאזר בסבלנות. כן, להתאזר בסבלנות, ולהתאזר גם בגנרטורים, מים, אוכל ואקדח, כי אלה הולכות להיות כמה שנים מאוד ארוכות. שלוש שנים, למעשה. אתם זוכרים שממשלת הימין על מלא עלתה לשלטון לפני שנה? אז עוד שלוש כאלה, עוד שלוש שנים של ממשלת ימין על מלא לצד תגבורת של גנץ ואייזנקוט, כדי שזאת תהיה גם ממשלת אחדות על ריק. כל כמה ימים נתניהו חוזר על המנטרה הזאת, אסור ללכת לבחירות, בחירות זה ניצחון לחמאס, צריך להתאחד תחת הממשלה שלי לפחות לשלוש שנים הקרובות. ומיליוני ישראלים מודאגים, מה עוד יקרה תחת הממשלה הזאת בשלוש השנים הקרובות? חוץ מהמובן מאליו, תחרות שייסרים בין דודי אמסלם למאי גולן בטקס המרכזי ביד ושם 2025. מה עוד יקרה? לאן עוד הממשלה הזאת תוביל אותנו? ואני אומר, למה צריך נחש? אנשי הימין על מלא אומרים לנו בדיוק לאן הם יובילו אותנו. שימו לב מה קורה בחמאס. יש להם כוח אין סופי. הם גאים במוות שלהם, הם גאים בעוני שלהם, הם גאים בסבל שהם עוברים, כי יש להם אללה. לנו גדעו את השורשים מתחת לרגליים. חברת הכנסת גלית דיסטל נואמת בכנסת כמה חשוב שאנחנו, היהודים בישראל, נהיה יותר דתיים כדי שנהיה חזקים כמו חמאס. גאים במוות שלנו, גאים בעוני שלנו, גאים בסבל שאנחנו עוברים. כאילו שזה משנה. היום אנחנו מתביישים בסבל שלנו, והנה, הוא עדיין נואם בכנסת. ונואם גם מחוץ לכנסת. מול האויב הזה צריך לדבר בשפה מאוד מסוימת, וכשמדברים בשפה הזאת, הוא יודע להבין אותה. חברת הכנסת לימור סון הר מלך רוצה שנדבר בשפה של חמאס, וככה הוא יבין אותנו. אה, לא יודע, דווקא הממשלה הזאת, לא הייתי בונה על זה שהיא תדבר שפה אחרת ומישהו יבין אותה. לדבר כמו חמאס. אני מקווה שלקבינט יש תוכנית יותר רצינית. אם החמאס יודע שאתה מדבר איתו חמאסית, שאתה מדבר איתו מזרח תיכונית, לא שאתה מדבר איתו בפוצי, מוצי. אוקיי. אז אין להם. וחמור מזה, כולנו נחשפנו עכשיו לפור פליי של איתמר בן גביר. ככה זה כנראה דייט בקריית ארבע. פוצי, מוצי, שיט, הם יורים חזרה מהמסגד, רוצי. <laughs> אבל סליחה, הפרעתי לך באמצע. במקום לדבר עם חמאס בפוצי, מוצי, מה אתה רוצה לעשות? אני רוצה מוות למחבלים, אני רוצה את האפשרות לערוף ראש אחרי ראש, ראש אחרי ראש. ואז לאכול את הראשים הערופים שלהם עם שועית פאבה וכוס קיאנטי. מישהו עדיין תוהה למה צה"ל לא גייס את האיש הזה? תמיד התגאינו בכך שצה"ל הוא צבא מוסרי, ששומר על טוהר הנשק, אבל בן גביר כנראה לא יודע על זה, כי הוא לא היה בצבא. את התקופה ההיא הוא בילה בתאי מעצר. אני מקווה שגם שם הוא נמנע מפוצי ומוצי. אבל עזבו, עזבו את גלית דיסטל ולימור סון ארמנת, הן סתם שתי חברות כנסת מוזרות. עזבו את איתמר בן גביר, הוא כאן ניסטלים, עבריין מורשע, עזבו שהם רוצים שנהיה כמו חמאס. לי חשוב לדעת מה נתניהו רוצה, מה נתניהו אומר. יש איזו התייחסות מהדוברות שלו? מדינת ישראל אסור לה להיות תלויה בשום מדינה, אוהדת ככל שתהיה בעולם, בוא. היא חייבת לייצר בוא. את הנשק בוא. שלה בעצמה. מדינת ישראל חייבת ללמוד ממדינת עזה איך לייצר נשק תוצרת הארץ מסביב לשעון. ככה, מסביב לשעון. זה מה שהם עושים. שמים קצת חומר נפץ עם ברגים מסביב לשעון, ומקווים שהוא לא יתפוצץ עליהם לפני שהם זורקים אותו עלינו. ישראל צריכה ללמוד מעזה איך לייצר נשק? יש לנו תעשיית נשק, תעשייה צבאית מהמתקדמות בעולם. עוזי, וגליל, וטבור, וטנק מרכבה, ומערכת מעיל רוח, וטילי פופאי, וחץ, וכיפת ברזל, וכטב"מים, וסייבר. ואת רוצה שנלמד מחמאס איך לייצר נשק? אנחנו מייצאים לעולם נשק כל שנה במיליארדי דולרים. את לא שומעת קניינים בתערוכות נשק בינלאומיות אומרים, איפה הדוכן העזתי? הצבא שלנו חייב בחיות פרינגלס עם אבק שרפה. ישראל צריכה ללמוד מעזה איך לייצר נשק, ישראל צריכה לערוף ראשים כמו חמאס, ישראל צריכה לדבר כמו חמאס, ישראל צריכה להיות דתית קיצונית כמו חמאס, להתגאות בעוני ובסבל ובמוות כמו חמאס, ויש עוד. יש עוד כבר חמישה חודשים, עוד מעט, אנשי הימין על מלא מספרים לנו שעד שבעה באוקטובר היינו שבויים בקונספציה. היינו תמימים מדי, ורכרוכיים מדי, ושמאלנים מדי. אבל מעכשיו, זהו. עכשיו, כשכולם הבינו מול מי אנחנו מתמודדים, עכשיו גם אנחנו נהיה כמו חמאס. ממש, דבר לשאוף אליו. בואו, החיים של חמאס בעזה הם לא באמת כאלה זוהרים, אלה רק פצצות הזרחן. זאת גם הסיבה שהדשא שלהם יותר ירוק. אין לנו שום סיבה לקנא בחמאס. כלומר... עדיין אין לנו. אם נתניהו והקואליציה המטורללת שלו בשלוש שנים הקרובות ינסו להפוך אותנו לחמאס, הסניף הכשר, אז כן תהיה לנו סיבה לקנא בחמאס, כי לחמאס יהיה מימון ונשק מאיראן ומקטאר וממיליארד ושש מאות מיליון מוסלמים בעולם, ואנחנו נהיה לבד, מנותקים מהעולם המערבי הדמוקרטי, מנותקים אפילו מארצות הברית, שלא תתמוך בנו ובטח לא תחמש מדינת חמאס יהודית. ביידן אולי מבולבל, אבל לא עד כדי כך. אז גם אם נהיה חמאס... לא נהיה חמאס. מקסימום חמאס מעלי אקספרס, וגם זה בתנאי שהחות'ים לא יעצרו את המשלוח. וזה, אתם יודעים מה זה? זה בדיוק החלום של סינואר. והיות שסינואר עומד למות, אתה הולך להגשים לו את החלום הזה? זה ההיגיון? לפני 15 שנה הבטחת הבחירות של נתניהו הייתה, אם תבחרו בי, אני אמוטט את חמאס. שש שנים וכמה מאות מיליוני דולרים במזוודות אחר כך, נתניהו שינה קצת את הבטחת הבחירות ואמר, אם תבחרו ביריבים שלי ציפי ובוז'י, הם יפסידו לחמאס. תשע שנים ו-1,500 הרוגים אחר כך, נתניהו מבטיח לנו, אם תבחרו, זאת תהיה תבוסה של ישראל לחמאס. לא אם תבחרו בהם, לא אם תבחרו בי, בכלל. אם תהיינה בחירות, זאת תהיה תבוסה של ישראל לחמאס. אתם מבינים איזו ממשלה איומה יש לנו? אחרי כל האיומים על חמאס, אחרי הניסיון להידמות לחמאס, בסוף נתניהו מפחד ללכת לבחירות כי הוא מפחד שהוא יפסיד לחמאס. כמו פתח.